דבלשווילי מקבל את הכדור הזה, מי בא לעזור לו? בינתיים חדד עליו, דבלשווילי! איזה פספוס! זה היה צריך להיות ברשת, גדיר, מוציא את הכדור מהרגליים של רפאלוב. בול מה שאתה אמרת. רפאלוב כבר היה 1-0, גדיר נגע לו בכדור. משאיר את הכדור לרפאלוב, ורפאלוב רוצה לבעוט, ורפאלוב בועט! והאנוג בעוצר. ועד עכשיו האגף הימני של מכבי חיפה הוא האגף הפעיל. הנה ורד! לא היה רחוק! פעולה מצוינת פה של ורד. גם אבל, עם הראש באדמה, ברגע המכריע, תסתכל. עם הראש באדמה. עידן ורד עכשיו. מסירה מצוינת לרפאלו, וזה ברשת! 1-0, מכבי חיפה שם את הכדור הנפלא הזה לרפאלוב, ומשם לרפאלוב אין שום בעיה. מכבי חיפה בצדק הוליכה כאן 1-0. כן, כמו שאתה אומר בצדק, בני יהודה לא הגיעו למשחק היום. קשת יכול למחוא כפיים עד מחר, קבוצה שכל לא משחקת. כדור ענק של ורד, כדור ענק של ורד, כמו גם נגד באר שבע. יפה, ממחזר את עצמו. יופי שכדור. מסי ללה, הנה רפאלוב! עוד ניסיון של רפאלוב! והוא שם את השני! איזו חגיגה של ליאור רפאלוב! מכבי חיפה 2, בני יהודה 0. אין הגנה, אין בלם אחורי שיפקח, שיסתכל איך הכדור מטייל שם. נופלים כולם, רפאלוב בהטעיה קטנה, אמנם הטעיה גדולה, אבל הטעיה קטנה, זורק אותו, עושה גול נהדר. תגיד, אולי זה היום, זה היום של האפגריידינג של רפאלוב? אולי זה היום יתחיל? ביקשת, קיבלת. יאללה. כן. איזה יופי, הוא מסובב שם, שלושה שחקנים בתוך הרחבה. אולי הבוריאן יעשה משהו עכשיו. לא, לא. איזה ביתה! ואדרי עודף מצוין. מה, לא, לא, לא. צגה יפה, עודף מצוין. איך הוא עוקף בקלות את רלי, הוא רואה את גדיר ושם לו את הכדור, וגדיר מול גרידו! קרוב, נורא קרוב! תן לדבשווילי שבא מצד ימין, כל השחקנים בצד שמאל, תן לדבשווילי בצד ימין. הנה עכשיו, עין עקומה, צד ימין לדבשווילי, חכה עוד שנייה ותן לדבשווילי. אין נבדל, יבוריאן! אדרי עם יציאה גדולה, מונע שער. קצת אופסייד, אה? סנטימטר נראה לי אופסייד. קבל בחזרה את הכדור הזה מאדרי. יבוריאן! איזה גול! של גלוון! יש לנו כאן משחק. תראו איך הכדור מתלבש לו, יבוריאן מוריד. בום, פנימה. עבודה נהדרת של יבוריאן. נוריד כדור יוצא מן הכלל. וכמו שאמרנו, מאז שגלוון משחק באמצע, הוא יותר מסוכן, יש לו ביתה יוצאת מן הכלל, הוא הוכיח את זה עכשיו, למרות שזה קל מאוד לבעוט בחצי האוויר, שהכדור בא אליך קצת קופץ, זה קל, אבל צריך טכניקה, ויש לו את הטכניקה המצוינת הזאת. גרידו עוצר את גולסה, גולסה חלש מאוד הערב, מאוד מאכזב. כדור הזה אצל בלילי, החוצה. יופי של כדור של גלבן, זה מה שגלבן, הכל צריך לעבור דרך גלבן. היחידי שמסוגל לתת כדור מול שוער. עכשיו גלבן. שוב גלוון החוצה! שמע, איזה פעולה של גלוון. תענוג, תענוג לראות אותו. איך הוא זרק אותם, את מימון ואת קנוטו, זרק אותם, כאילו הם לא שם. סתכל, הופה, שניהם על הרצפה. נפלו אחד, נתקעו אחד בשני. איזה פעולה אדיר, גדולה. אבל כנס עוד קצת, אתה צריך להיכנס עוד נגיעה ואז לגלגל. סיבה לדאגה, אתה רואה אצל אלישה שהוא לא רגוע. מומנטום עם בני יהודה, גלוון עם הכדור הזה וזה ברשת! איזה שער! פדרו גלוון! הישר מנקודת הקרן עושה כאן שוויון 2. בני יהודה תשיג את השוויון, והנה בא הכדור הנפלא המסובב הזה. בני יהודה 2, מכבי חיפה 2, והכל פתוח כאן. שמע, זה גול ענק, שחקן יוצא מן הכלל. באמת אוהב בני יהודה, אבל מכבי חיפה... הנה, הנה, קולמה! יש פנדל! אני לא בטוח שיש פנדל, אבל כל... שחקני בני יהודה לא מסכימים עם השריקה הזו של אדלר. בואו ונראה.
קולמה מסתער לעבר הכדור הזה, הנה הגלישה. אי אפשר לראות במצלמה הזאת. מהזווית הזו קשה לנו לקבוע אם אכן היה שם מגע בין גרידו לבין קולמה, אבל הקולומביאני הירוק צולל אל הדשא בתגובה לגלישה של הקולומביאני הכתום. ולשווילי, מול האנוג בא ברשת, האנוג בא מזנק לפינה הנכונה, אבל זה לא עוזר לו, כדור חזק. פנדל מצוין, אבל חוסר חיות של בני יהודה, של ההגנה, ההגנה של בני יהודה במשחק גרוע היום. חוסר החיות, במצב כזה, הנה מסכן. סיום בבלומפילד, אוהדי מכבי חיפה מריעים לשחקנים שלהם בעקבות הניצחון הזה 3-2 על